חודש טוב לכולם, ראש חודש סיוון. כמו בכל ראש חודש, יש לו לאדם לכוון את מחשבותיו וכוונות ליבו למה שהחודש מזמן לנו. הנקודה המרכזית בחודש היא כמובן מתן תורה, אך לפני שמגיעים למתן תורה יש לראות שהחודש הזה הוא בא אחרי בית חודשים שהיוו מבחינת העם היהודי איזושהי התחלה של קיומו כעם. הנקודה הראשונה הייתה קו ימין, שהייתה חודש ניסן, שבו כנס יצאנו ממצרים כמו מדרגת החסד כנגד אברהם אבינו. לאחר מכן באה מדרגת אייר, שגם מי שרחוק בדרך רחוקה, גם דרך קו שמאל אפשר להגיע לפסח שני לקדושה, שחודש אייר מהווה את בחינת מזל שור, שהוא מידת הגבורה. וקו ימין וקו שמאל עמדו כמקבילים ביניהם. הדבר שיכול לחבר ביניהם הוא רק צד האדם, ועל כן בא חודש סיוון, שהוא השלישי להם, שהוא הקו האמצעי. קו אמצעי של חודש סיוון מהווה את קבלת התורה באותו מחבר את פד הבחינות יחד, את הימין והשמאל, כקו אמצעי. יכול הוא להיות גם דבר נפרד, אבל הוא יכול להיות גם דבר מחובר. חודש סיוון, שהוא חודש תאומים, נותן לנו דמות של סמל של אדם בתוך המזלות, בשונה מכל שאר המזלות. ואנחנו רואים בזה סימן מאוד מאוד מובהק וברור שצד האדם שבנו, שהוא במזל תאומים, הוא בבחינת אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם. ועל כן אנחנו רוצים לראות מהו ההבדל בינינו לבין אומות העולם. כאשר אנחנו מתבוננים היטב, רואים אנו שמה שקיבלנו על עצמנו תורה, זה היה רק סימן למשהו שקיים בנו כעם, שהוכן על ידי אברהם, יצחק ויעקב, כשיעקב, שהוא הקו האמצעי, שהוא כנגד המזל תאומים, נותן לנו את הכוח של להיות מאוחדים, שזה יתבטא באחדות שבנו, ביכולת שלנו להיות כלל ולא רק פרטים. היכולת הזאת להיות כלל, היא צריכה להוות את היכולת שלנו להגיע לבחינת התורה, לקבלת התורה. כאשר יצאנו ממצרים, אז נכנסנו למצב של קטנות, והיינו צריכים לספור במשך 49 יום, 7 פעמים 7, לספור פרטים. הפרטים זו הייתה מציאות, כי יצאנו לקטנות, ובקטנות הגבורות נכנסות, טרם נכנסים החסדים. וכאשר יש גבורות, אז גבורות זה דבר שמחלק, כמו בחודש אייר. וברגע שיש גבורות וזה מחלק, אז אנחנו היינו צריכים תיקון לחלוקה. כמו בכל מועד, גם המועד הזה שבין פסח לעצרת, בין פסח לחג השבועות, מהווה מבחינתנו בית הסתכלויות. הסתכלות אחת מהי המציאות, הסתכלות שנייה מה התיקון של המציאות. כמו שלמדנו, יש עיגולים שזה הטבע. כמו כל אדם שנולד עם טבע מסוים, ככה מציאות הזמן יש בה טבע מסוים. וכן האדם הוא זה שצריך לבוא לעשות תיקון באותו טבע, כי הטבע אי אפשר לחיות אותו רק איך שהוא. ויותר מכך, אם אני חי את הטבע איך שהוא בלי לעשות לו תיקון, זה מקור החטא. לחיות רק את הכלים דעיגולים בלי קו, בלי לעשות תיקון של במנת להשפיע, זה מקור החטא, כמו שלמדנו בתלמוד 10 ספירות. יוצא עם כך שצריכים לראות מה התיקון, ולתיקון הזה קוראים רציפות. הגבורות, הדינים, מחלקים. כשיש חלוקה, הסיטרא אחרא, יש לה את הרצון להתאחז בקדושה. עם ישראל נגלו רק כשורש לגאולה, ואחרי שורש הגאולה הזה, יש להם מציאות של פירוד, והם צריכים לבוא לתקן אותו.
ספירת העומר נתן לנו את הכוח של החסדים שבהבל הפה שהוצאנו, יצרנו מבחינת רציפות על ידי חסדים שהוא מחבר את כל הגבורות. בעצם את כל הפרטים באנו וחיברנו לאחד. ולזה אנחנו קוראים סוג של חינוך. החינוך של האדם הוא היכולת לקחת את הפוטנציאל הטמון בו ולהביא אותו למימוש. אבל אם הוא ייקח את הפוטנציאל הטמון בו, שהוא הפוטנציאל רק מצד הטבע, אז מה שהוא יביא לידי מימוש זה רק פרטים נפרדים. כי המציאות היא של נפרדות. עצם המציאות היא מציאות של נפרדות. כי המציאות זה מה שיצא, הבריאה, מה שיצא לבר מהבורא, מה שיצא לבר מהנשמה, שזה הגוף, שזה הרצון הפרטי. המציאות הזאת היא מציאות של נפרדות. כך שהחינוך שלנו הוא לא רק לתפוס מהי המציאות, אלא גם חינוך לתיקון המציאות. לכן החינוך שלנו מתבטא ברציפות שאנחנו יכולים להשיג. מהי אותה רציפות? רצפה, קוראים לה רצפה בגלל, מכיוון שיוצרת איזושהי רציפות. במה היא יוצרת רציפות? הרציפות היא כנגד היחד שאנחנו יוצרים, הנשמה, מידת החסד, מידת ההשתלבות, מידת היחד, היא היוצרת את אותה רציפות. לכן החינוך שאנחנו צריכים לחוות בחודש הזה, שג' החודשים האלה, ניסן, אייר וסיוון, הם שורשים להמשך. ולכן זה שורש לרציפות הזאת, שורש להתהוות של היחד. כאשר הרציפות הזאת באה לידי ביטוי, אז כתוב, ויחן העם תחת הר. מה זה ויחן בלשון יחיד? אומר רש"י, בלב אחד, ברצון אחד, בהשוואת צורה, באהבה. למה? כי כל הפרטים של עם ישראל הפכו להיות אחד. ומכאן אנחנו לומדים את החינוך לכל המקומות ולכל השנה, איך אדם צריך לחנך את עצמו. יש לו רעיון, אני חייב להיות אדם ולא בהמה. אני חייב לצאת מהפרטיות הזאת של העבודה זרה שאני עובד רק לעצמי. נגאלתי, קיבלתי את מידת החסד, ויתרתי על עבודה זרה, בחינת אברהם אבינו. זה שורש ראשון. שורש שני של אייר, יש חלוקה בעולם, יש יצחק, הוא צוחק, יש חלוקה. החלוקה הזאת תיתן לי עושר, מצד אחד יכול להיות שכן, אבל רק יש בזה תנאי, דרך יעקב. ואז בא החודש הזה שנותן לנו את השורש של החינוך הנכון ביותר שיש לכל יהודי. והשורש הנכון הוא שורש של קבלת התורה מתוך הרציפות, מתוך היחד, מתוך ויחד. ואם באופן הזה אנחנו נסדר את חיינו, אז נראה שכל הצורת הסתכלות שלנו על החיים היא צורה אחרת. היא צורה של כלל שבא מפרטים. לא רק כלל. רק כלל זה יכול להיות גם רק אברהם אבינו. כלל שבא מפרטים. שהרי אנחנו מצד אחד צריכים לפגוש את המציאות, ולכן בחינוך אנחנו רוצים להביא את עצמנו לפגישת המציאות, אבל אז הפגישה תמיד תהיה פגישה של הדבר שנגלה מול עינינו, שהוא בצורה של פרטים. אבל אז אנחנו נצטרך גם לתקן את עצמנו, כך שהחינוך מתחלק לשניים. פגישת המציאות ותיקונה. פגישת המקרה ותיקונו. יש מקרה. איך אני פותר אותו? מה אני עושה איתו? זה החלק השני של החינוך. לכן, אם אדם לא מגיע, לסיטואציות בחיים, הוא צריך להביא את עצמו לסיטואציות האלה. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא מזמן לנו הרבה מאוד סיטואציות בחיים. יש הרבה מאוד קונפליקטים בחיים עם תפיסת המציאות. עם חברים, עם הפרנסה, עם המציאות הנפשית שלנו, עם האישה, עם הילדים. כל השאלה, איך פותרים את הקונפליקט. והפתרון של הקונפליקט הוא לא ללכת לפתור את זה בפרטים, אלא להביא את זה לנקודה אחדותית, ורק מהנקודה האחדותית הזאת של מזל תאומים, של ויחן, מקבלים תורה שהיא הדרך שבה אני הולך. אנחנו לא יכולים לקבל דרך מתוך חודש אייר. אנחנו חייבים לקבל את הדרך מתוך חודש סיוון, מתוך צד האדם שבנו, שהוא מזל תאומים,
ושיש שניים ולא רק אחד, והם צריכים לבוא לאחדות בסוד ויחד, בסוד וב בסיוון, שוב וב א' וב גימטריה 13, שזה גימטריה אהבה. כי רק בדרך של אהבה, בדרך של יחד, בדרך של כלל שבא מהפרטים, אפשר להגיע לקבל תורה, לקבל דרך. לכן שאני בא לפתור קונפליקט, עם עצמי אפילו, יש לי כל מיני רצונות, איך אני יודע מה לעשות? אם אני לא יודע לאחד אותם לרצון מרכזי אחד, שנובע מהרצון שלי לצאת מהבהמיות, אני לא יכול לקבל דרך. כל דרך שאני אקבל, תהיה דרך של אחד הפרטים, שיצליח באותו זמן להשתלט עליי. פעם זה יהיה, זה גם תלוי בסוג של האדם, אבל גם לרובנו יש את רוב התוואים. אז יכול להיות שפעם מה שהשתלט עליי זה הגאווה, ופעם מה שהשתלט עליי זה העצלות, ופעם זה הדיבור הרחיל, ופעם זה התאווה, וכל פעם עלול משהו אחר להשתלט עליי, ולפעמים כמה דברים ביחד שאני אפילו לא יודע לזהות אותם. ודרך זה אני אשפוט. אבל אם אנחנו רוצים להיות יותר חכמים, יותר נבונים, יותר יודעי תורה, אז התורה מלמדת אותנו, עכשיו יש לך הזדמנות לקבל על עצמך חינוך חדש. לקבל על עצמך שהתגובות שלך בחיים, או התיקון של צורת התגובה שלך אל החיים, אל הפגישה שלך עם החיים, תהיה בדרך של ויחן, בדרך של אדם, בדרך של כלל, בדרך של אהבה, ולא בדרך של רק רצון לסיפוק של אותו נקודה רגעית. כי אם אתה בא לספק נקודה רגעית, או את הרצון הפרטי שלך, ולא את היחד שלך עם חברך, עם עמך, עם האנושות, עם הקדוש ברוך הוא, עם המסגרת בה אתה נמצא, אתה פוגם, ואתה לא תגיע לתיקון. זה בדיוק הצעת היצר. ולכן כל אחד יראה בעצמו, שמקבל על עצמו, את החינוך האמיתי והנכון. ואם נקבל על עצמנו חינוך נכון, אין דבר יותר מחינוך, כי החינוך היא נקראת דרך עבודה. דרך הנפשית של האדם, הדרך שבה הוא יכול להתקרב לבורא. כי כמו בכל דרך, יש את המקום שממנו מתחילים, ויש את המטרה, ויש את הדרך. המטרה הרבה פעמים ברורה לנו כהשקפה, והמקום שבה אנחנו נמצאים, לרוב ברור לנו, לא תמיד. הדרך היא מאוד קשה. אבל אם אנחנו נציב אותה בצורה נכונה, אז אפשר ללכת בה. ומי שחושב שאי אפשר ללכת בה, ואומר, זה דברים גדולים, הוא טועה בעיקר. כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה. ואם הוא נתן לאבותינו תורה, משהו שאפשר להלך בדרך התורה הזאת. כמובן שבדרך החינוך, יש הרבה מאוד דברים שצריך לסגל לעצמנו. ודיברנו עליהם כבר. צריך לסגל לעצמנו את עניין של הכבוד לחניך. כדבר ראשון, שכן נגד מידת החסד, יש את המידה של המסגרות שצריך לתת לעצמנו. דהיינו שאנחנו צריכים לפעול בתוך מסגרת ברורה, מתוך איזשהו הכבוד צריך להיות, כמו שלמדנו, מתוך איזושהי אחריות לדבר שאני עושה. והאחריות האישית המאוד גבוהה, שמעתי מישהו שסיפר, זה אמרה ידועה, שכשמישהו אומר, מקבל על עצמו את היכולת לקבל אחריות אישית, אחריות אישית אומרת, אחריי, אני אהיה המוביל. אבל מה זה אחריי? אחריי זה אומר שאני גם יכול לדאוג לאחר, שזה המילה אחר, ואז זה אומר גם אם אני מוריד את הרי שנשאר אח, שהוא כמו אח שלי שאני מאוחה איתו, והוא לא סתם אחר, הוא כמו אח שלי. אבל יש גם להוסיף, יש גם את אלופו של עולם, שהכל מתחיל מהיראה שאני כפוף לאלופו של עולם, ומשם אני מתחיל לפעול. ודרך זה לקבל את האחריות האישית, ושיהיה כבוד בחינוך. לא רק עניין של כבוד ואחריות, אלא גם שתהיה גאווה גדולה בזה שאתה מחנך את עצמך. ואם יש לך גאווה גדולה כנגד מידת התפארת, אז הגאווה שלך צריכה להיות גאווה בדרכי השם, גאווה בביחד, בצד הנשמה שבך. וכל זה צריך לפעול מתוך מידת הנצח, שהיא מידה של אידאה, אידאה שלמה, לא לפעול מתוך איזשהו
רצון גשמי פרטי, אלא מתוך אידאה מעבר לעצמך. וככל שהאידאה יותר גבוהה, יותר נצחית, ככה אתה יכול להגיע למקום יותר גדול. כמובן שצריך לפעול גם בארציות, כמידת ההוד, מתוך אהבה, כי כשפועלים במידת ארציות, מתוך מקום אמיתי, אז השכינה הקדושה, שהיא מקום אהבה, יכולה לשרות במידת ההוד. והמידה של היסוד, שהיא מידה של ברית, שאדם צריך לקבל מחויבות לחינוך העצמי, גם כשקשה, גם כשלא נוח, הוא צריך לחנך את עצמו מתוך מחויבות, מתוך ברית. אני חייב לעשות את זה, וזה לא תלוי ברגשה הפרטית שלי. וכל זה פועלים למטרה ולתכלית האחת, שהיא דבקות בהשם, ליישום האדם שבי, שלא באתי לעולם, אלא כדי לקבל את הטבת הבורא מתוך אהבה. אם כך נחנך את עצמנו ונקבל על עצמנו את החינוך האמיתי והנכון בצורה הזאת בחודש סיוון, יש בו סגולה מיוחדת. לכן דווקא עכשיו בחודש הזה, בראש חודש, בסעודה, שעשו לנו פה אוכל נפלא, שעשו לנו פה אוכל הודי, אוכל הודי היום עשו לנו, הודי שחרו רק את היהוד של היהודי, אבל את זה הדברי תורה משלימים את האוכל, שזה יהיה בעזרת השם יהודי. אז אם אנחנו יכולים לקחת את הכוח הזה דווקא מראש החודש לעניין של החלטה חינוכית עצמית לכל השנה, אז נזכה בעזרת השם ביחד לדברים גדולים ונפלאים. לחיים.